אורות התורה, פרק ו', פסקה ט' בלימוד דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים בפרטי פרטים. דקדוקי תורה, פרטי פרטים של מה שהוא מדאורייתא. דקדוקי סופרים מדרבנן. בפרטי פרטים. שיש אנשים שזה מכביד להם, מוכנים בשמחה ללמוד תורה, במיוחד ענייני אמונה או יסודות כלליים, אבל כשהם לומדים פרטים הם מרגישים מחנק. פרטים של המשנה ברורה, פרט זה, פרט זה. כמובן, יש תופעה מקבילה בפרטי מצוות. בסדר, ציצית, אבל כזה חוט וכזה סיבוב. קוראים לזה, מובא בספר מאמרי הראייה, שנאת הפרטים. שכמובן, הוא אומר, זה מחלה נוצרית. הנוצרים מוכנים לקבל את העקרונות הגדולים היפים, אבל לא את הפרטים. אחר כך אותה מחלה אצל הרפורמים. עקרונות גדולים ביהדות, שבת. מי לא רוצה שבת? אבל פרטי הלכות ככה וככה, הם מואסים. יש נקרא שנאת הפרטים. ולכן הנוצרים אוהבים את הנביאים ולא אוהבים את התורה. כי בתורה יש הרבה פרטים, דקדוקי תורה, ובנביאים יש רק כללים. דרשו משפט, אהבת חסד וכו'. יש דרוש של הרב קוק. הנוצרים שמים את הנביאים לפני התורה. אנחנו אומרים תורה ונביאים תלמידים. יש ממחת נביאים. הם שמים ממחת נביאים לפני התורה. מה שנקרא מחתרס בעברה אשכנזית. המח לפני תרס. הם גנבו. הנוצרים גנבו את התורה ושמו אותה בצורה של מחתרס. אם ימצא הגנב, אין לו דמים. אתם טוענים נגדנו שהרגנו אותו האיש, אבל אם במחתרת ימצא הגנב אין לו דמים. מחתרת, דרוש. ואנחנו תלמידים משה רבינו לומדים את הפרטים. אז מה לעשות כדי לא להרגיש מחנק וצרות בפרטים? תשובה. הרי הולך ומתקלל בבוקה אחת במגמה הכללית של יסוד הדת ושאיפת הקודש העליונות שבתוכו. נקודה.
כל פרט, הוא לא פרט בבודדת, הוא מחובר אל הכלל. הרי הוא הולך ומתקלל באבוקה אחת. יש אבוקה עם הרבה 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 שלבות קטנות פיציות. וכולם יחד הם עושים את האש הגדולה. משל, למה הדבר דומה? מובא בעדר היקר לסימפוניה, מנגנים. תזמורת מנגנת, הרבה כלים. והמון המון תווים יש, דורמי, יש קצר ויש ארוך. ואחד, הכנר השלישי במקום דו הוא ניגן רה. כל הקהל מזועזע. יאללה חבר'ה, מה אתם עושים עניינים? אדם נידון על פי רובו. אבל זה לא הולך ככה. זה הורס את הכל. לכן, כל פירור ופירור, כל פרט ופרט, הוא חלק מן הסימפוניה. ביוונית סים יחד, פוניה קולות. כל הקולות יחד. כמובן אנחנו לא צריכים יוונית בשביל זה. כתוב, כתבו לכם את השירה הזאת. זה שירה. אי אפשר להחמיץ פירור אחד. אז הוא מתקלל באבוקה אחת. במגמה הכללית של יסוד הדת ושאיפת הקודש העליונות שבתוכו, שבתוך הלימוד. בתוך הלימוד יש מגמות כלליות. זה פרט, אבל הפרט הזה גנוז הכלל. אותו דבר לגבי מצוות, פה מדבר על לימוד. לגבי מצוות, בספר אורות התשובה. כל מצווה קטנה, פרט של מצווה, הוא אומר, גנוזים בו המון המון אידיאלים. הם גנוזים, לא רואים. משל, לאטום, שיש בו מיליוני קוביקים של מרחב אתרי. זה פיזיקה ישנה. האתר. על פי שהם לפעמים שומעים ברדיו. כאן מדבר מישה זוכמיר על גלי האתר. אין אתר. יש גלים. זה נכון, גלי רדיו. חשבו שגל חייב להיות לו בסיס. למשל, יש מים, אני מכה במים, גלים. אז צריך להיות כדי שגלי האור והרדיו יתפשטו איזה חומר שנקרא אתר. ככה חשבו כל הזמן. עד שנעשה ניסוי מסוים שנקרא מורלה וכולו, שהוכיח שאין אתר. מיכלסון ומורלה. אחר כך בא איינשטיין עם עוד תיאוריה. אבל כנראה זה נכתב באורות התשובה לפני השינוי בפיזיקה. אבל זה לא משנה, הבנו את המשל. אטום קטן, יש אנרגיה אדירה בפנים. פצצה גרעינית. פצצה גרעינית, לא יודע, של הירושימה, זה חצי קילו. יש מסביב, מכשור, אבל זה חצי קילו. אז בתוך אטום קטן, יש אינסוף אנרגיה. בתוך משנה, מצווה קטנה, יש אינסוף אידיאלים וקדושות וטהרות. ובלימוד אחד, פרט קטן של לימוד אחד, יש בפנים
הכל. הקודש ויסוד הדעת והכל. ולכן אנחנו לומדים את הפרטים במסירות גדולה. אף על פי שהרבה פעמים אנחנו כבר לא מבינים, לא רואים את האור שבפרטים. אנחנו יודעים שיש, ואנחנו לא רואים. אנחנו מבינים מה זה שבת. אבל למה מוקצה מחמת חיסרון כיס, מוקצה כזה, למה לא הולכים ליבוד? ואם באמת יטושטש האור המבהיק של הפרטים, יחרב העולם המעשי כולו. אנחנו חיים בעולם המעשה, בעולם העשייה. ובעולם העשייה הוא מתנהל גם על פי פרטים. אי אפשר לומר בבבא מציעא, טוב, בסדר, תשלם לו. כמה? מה זה משנה כמה? תשלם. ככה. אי אפשר לבנות בעולם המעשי. צריך לרדת לפרטים. אם אתה לא תרד לפרטים, אלא תעסוק רק ברעיונות גדולות, אתה לא יכול לבנות את העולם. באים לבית דין, כן, בבא מציע, נו, אומר הדיין, טוב, ואהבת לך כמוך. אבל מה לעשות? כמה לשלם? אם אתה תהיה שטוף רעיונות עליונים, לבדם, אתה לא תוכל לעשות כלום. כמו שאם אני מסונבר על ידי השמש, אני לא מצליח לקרוא מה כתוב. על כן, מוכרח מסך להיות נפרס. יש מסך שחוצץ בין הכללים הגדולים ובין הפרטים הקטנים. אני לא רואה כבר את העיקרון הגדול בפרט הזה. אני לא רואה איך בששת ימים ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בדין הזה הקטן של שבת. לא רואה. לא רואה יותר בדין הזה מבדין הזה. לא יודע. אבל חייב להיות מסך. אם אנחנו נהיה כל הזמן מסון דברים על ידי האור הגדול, לא נוכל ללמוד כלום בפרטים. אם אני יודע שיש טומאה וטהרה, אבל אני צריך לפסוק על הכפית הזאת. לא יכול לומר. מזון טמא מטמא את הנפש, כן, ומה עם הכפית? לכן יש מסך. כלומר, מה שאנחנו לומדים, הלכה וגמרא וכו', ומרגישים הרבה פעמים יובש וחנק, זה בכוונה של הקדוש ברוך הוא. שלא נסתנבר מרוב הורה. אלא נוכל להתמקד בשקט. פרט זה, פרט זה, פרט זה. עד כן מוכרח מסך. השם נטע מסך. נפרס, והוא נותן מקום לבירור על, של כל פרט ופרט. בעולם חשוך, לגבי הוראה כללית. הוא חשוך לגבי הוראה כללית, אבל הוא לא חשוך לגבי האור הקטן הקטן שבמצווה הזאת. כי נר מצווה ותורה אור. תורה אור גדול,
ממלא כל החדר, כל העולמים. והנר הוא קטן. בודקים את החמץ לאור הנר. מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין, בהתחלת ספר צדקת הצדיק, גם את החמץ שבלב. בודקים לאור הנר. אתה צריך לתקן כל מידה רעה, כל מילה שאתה אומר, אתה צריך לתקן. לבדוק, לאור הנר. ועבודת בירור זה, בידיעה ועבודה, משחררת היא את החיים. זה כבר ראינו קודם. שאם יטושטש וחולו, יחרב עולם המעשי כולו. אבל אם לא יטושטש, זה משחרר את החיים. לימוד הפרטים. תורת הפרטים. וממעלה מסך, האור מזהיר והאור חול הוד כללותו. למעלה יש לימוד אמונה, רעיונות גדולים וכלליים. יש ניתוק כביכול בין הצד המעשי שבתורה, פרטי הפרטים, לבין האמונה, האור הגדול של האמונה. ואי אפשר לחבר. שאלה כבדה. הוא אומר, לא, זה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מסך. אבל, דרך מעברו, יש מעברים בין העולם העליון ובין התחתון. יש סדקים קטנים במסך. מרעיפו תללי אורה. בכל בליטה פרטית. כל בליטה פרטית. הנה, זה הסברה, זה האור. עד שיונקו העולם התחתון והעליון, והולכים מהם ומתאחדים. אז כן יש ייחוד. יש מסך ויש ייחוד. כלומר, קצת אור פולש. זו שאלה כבדה. שיש אנשים אומרים, כיוון שהלכה ופרטי גמרא זה יבש, צריך לחבר את זה עם אמונה. עם נסתר, תוכל לא. ככה יש אומרים, וככה יש לומדים. אבל זה לא מה שהשם רוצה. הוא רוצה שיהיה מסך. כשאני לומד הלכה, אני לומד הלכה. וכשאני לומד אמונה, אני לומד אמונה, ואני לא מערבב. אני לא פוסק הלכה על פי אמונה. אחרי זה יהיה חורבן עולם. חתם סופר. פשוט, מי שערבב אמונה ולכה, הוא כבשר וחלב וכליים. בשר זה טוב, חלב זה טוב, אל תערבב. פשטן זה טוב, אל תערבב. אסור לערבב נגלה ונסתר. אסור לפסוק נגלה על פי נסתר. מה שעושים שוב, הנוצרים, הרפורמים, הליברלים, למיניהם. אבל, דוגמה, מה שאמרתי קודם. שאלו את האדמור, מה עם הבשר הזה, כשר או לא? הוא אמר, לא, הוא לא כשר, אני רואה עליו רוח אטומה. ככה אי אפשר לצאת. או כמו ששאל אותי בחור, אם יש מצווה שאני לא מתחבר, האם אני מותר לי לקיימה? כי הרי עניין התורה זה השמחה. הוא מערבב. נגלה ונסתר. פוסק נגלה על פי נסתר.
אז יש ספרים שנכתבו כדי להסביר בכל פרט ופרט של המצוות מה האור הגנוז בו. ספר מפורסם, ליקוטי מוהר"ן. אף על פי שגדולי ישראל לא התלהבו מהספר הזה. שזה לא ברור שמשהו מציין בתוך האור של הפרט של המצווה הזאת, זה באמת האור. אנחנו לא מבינים מה כן, מה לא, אבל כך אמרו. זה דרשות. אסור לומר דרשות? לא יודע אם מותר לומר דרשות. אבל צריך לדעת שהדרש זה לא הפשט. היה גם ספר לפני כן, טור ברקת, שמונה כרכים. גם. ברור, יש אצל אריזל. אבל זה מפוזר ובשפה לא מובנת. הרב קוק כותב בגרץ שצריך באמת לכתוב ספר. יש גם ספר החינוך, ידוע. כל מצווה, הוא מסביר מה הטעם. טוב, אבל הוא לא נכנס לפרטי פרטים. הוא רק מפרט לתרייג. לא, גם זה פירוט. אומר, רב קוק צריך לכתוב ספר על זה. היו ניסיונות, אבל הם לא צלחו. כנראה הוא מתכוון לניקוטי מוהר"ן. שזה הניסיון האחרון. אבל הנה בא. פעם חסיד ברסלב אמר לי, זה מובא בספר שאלת שלמה, חלק ב', לא, לא, פסקי שלמה, פרק ב', חלק ב'. שרבי נחמן, הוא, יש אומרים שרבי נחמן לא היה גאון בגמרא ובהלכה. זה ודאי לא נכון, הוא היה גאון בגמרא ובהלכה. אבל אין הוכחה לזה. כי אין ממנו חידושי גמרא וחידושי הלכה. אז הוא אמר, הוא רצה לכתוב ספר עם כל ההלכות, אבל אחרי שהוא כתב, יש ליקוטי מוהר"ן, זה מיותר, כי מליקוטי מוהר"ן אפשר לפסוק כל ההלכות. זה לא נכון. אי אפשר לפסוק הלכות מליקוטי מוהר"ן. אתה מערבב מה שמעל המסך, מה שתחת המסך. לכן אמרנו שיש חדירה מהמעל למטה, קצת טפטוף. איך נעשה הטפטוף הזה? פה זה לא מבואר. כי פה זה לא הנושא שלו הטפטוף, אלא הנושא שלו זה אהבת הפרטים. עניין הטפטוף מבואר. בפסקה ח' של פרק ט', פרק ט' שנקרא דרכי התורה ונתיבותיה, דרך לרבים, נתיב לפרט. בפסקה ח' של אותו פרק. יש הנשמה, כשהיא מוכשרת לשאיפות גדולות של התבוננויות רוחניות, ואדם אוהב ללמוד אמונה, הוא מוכשר ללמוד אמונה, מתעצבת, כשהיא עוסקת בפרטי הלכות, והיא מרגישה אז את מסריה, שהיא נסגרת אז בהם. זה מה שהזכרנו. זה מחניק אותו. על זה הוא רצה לענות קודם. והיא מרגשת אז את מצריה וכו'. אבל אין רפואת הבאה על ידי ביטולה מהתורה המעשית. אז הוא לא ילמד הלכה. לפרטי פרטים הוא לא ילמד גמרא, זה מטריף את דעתו. זה לא הפתרון. כי אם על ידי הכשרת רוחה של הנשמה, להרים את הערך של כל פרט מפרטי הדברים, המעשיים אל עושר מקורו הרוחני, שאבין בכל פרט את העומק העליון.
שלומדים גמרא, עושים את זה במידה מסוימת. הלכה, הלכה, הלכה. מה הסברה? מה הסברה העליונה? אבל כל פרט ופרט למקורו הרוחני. המקיף, הכללי. מקיף, כללי, מעל המסך, עולמות אדירים. עכשיו, איך זה נעשה? איך עושים את זה? אמרו לי, יש גם ישיבות שמלמדים גמרא על פי אמונה. אי אפשר ככה ללמד גמרא. אפשר בסוף שיעור גמרא, נגמר השיעור, אה? עכשיו, הנה, איזה ניצוץ אמוני. יש תשובה של הרב קוק ואורך משפט על שמן שומשומין בפסח, כשר כשר, ובסוף הוא מביא בשתי שורות רעיון רוחני. אז ככה אי אפשר ללמוד. אז מה, איך פה נעשה את ההרמה הזאת? איך נעשה את הפריצה דרך המסך? ההרמה הזאת נעשית לפעמים. לפעמים. לפעמים כן, לפעמים לא. זה פרק שנקרא, דרכי עוד רב, נתיבות. נתיב פרטי. מצב זה, אדם זה. על ידי הברקת שכל. יש לו הברקה. מבריק לו שכל. לומד, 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 הלכה, לומד פרטי גמרא, לומד, ופתאום מבריק לו. התוכן הפנימי מבריק. זה לא דבר שיכול להזמין. זה לא דבר שיכול להנוס. מבריק. מבריק או לא מבריק? כמו ברק בחוץ. כמו בספר מורה נבוכים בהקדמה שהנביא מקבל ברקים. ברק אחד, שני ברקים. הרבה ברקים. אין ברקים. ברק כל חודש. אין. זה מבריק ממרומים. הוא לא יכול להזמין ברקים. או בספר התניא בהתחלה. החוכמה זה ברק המבריק. אדם מתעמק, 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 פתאום מבריק לו. מה מבריק לו? ההבנה, המשמעות הפנימית של זה. אדם לומד הרבה הרבה מעל המסך, הרבה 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 מתחת המסך, מבריק. נכון, איך נוצר ברק? בגלל שיש הבדל, יש מתח חשמלי. יש הבדל חשמלי. פה, לא יודע, בענן הזה יש הרבה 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 חשמל חיובי או שלילי וזה, וכדור הארץ אין, גדל, גדל, טוק. זה ברק. או קצר במכשיר בבית, עם מתח גבוה. כל הזמן יש ניצוצות ברקים וזה הורס את המכשיר. ולכן יש כל הכפתורים, כל המתגים, הם בנויים עם קפיץ כזה. שכשאתה לוחץ, הקפיץ, אפ, מהר סוגר. אחרת נוצר ניצוץ שמקלקל לך את המכשיר. אז כשזה חזק, וזה חזק, יש ברק. זה כבר המציא למישהו כבר בזמן, מוכנת ונדרלייד. יש, יודעים מה זה חשמל סטטי, משפשפים, משפשפים, ניצוץ. האוטו נוסע, יוזם מן האוטו, קבל מכת חשמל קטנה. לובש סוודר על סוודר, מפריד, חשמל קטן קטן. אז יש לו מכשיר שפשפשוף, למטה יש שני גולות, מגדיל, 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 ניצוץ. אז הוא לומד הרבה גמרא, הרבה פרטי הלכות, לומד הרבה אמונה, ויש מסך, ולפעמים שכל טוב. לפעמים. ולפעמים, על ידי הרגשה פנימית עמוקה הולכת ומסתעפת מהזרחות העליונות של דעת השם. לא שכל, אלא חגש. הוא מרגיש, הוא מרגיש. כמובן, רגש זה דבר מאוד חמקני ומבולבל, עלול להיות, אבל יש גם רגש עליון וקדוש.
הרב זל מגדיר את ספר הכוזרי, יהודה לוי, מגדולי חכמי הרגש. אבל זה רגש אלוקי. זה לא רגש של איזה טיפש ברחוב, וזה רוצה להתחתן עם האישה הזאת, אבל היא כבר נשואה, אבל אני מרגיש. פה הרגשה פנימית עמוקה הולכת ומסתעפת מהזרחות העליונות של דת השם. מה זרחונות עליונות של דת השם? לומד אמונה באופן עליון עמוק. וזה יוצר אצלו רגש. ופתאום הוא מרגיש את ההלכה הזאת. לפעמים לא כלום, לפעמים שכל, לפעמים רגש, יש עוד לפעמים, ולפעמים מתקבצים יחד שני הכוחות של הברקת השכל בהרגשה. שכל, רגש, רגל, שכל. שניהם בבת אחת. הוא מבין והוא מרגיש. לפעמים. להשפיע על הרטבת, בסי כתוב הרחבת, אבל צריך לתקן הרטבת. הפרטים המעשיים. פרט המעשי הוא יבש, והנה זה מרטיב. עד שימלו דשן ועונג. באופן שתהיה הנשמה בלתי משוממת, משמים, משעמם, בעסקה בהם, בפרטים, כי מתרחבת ומתעדנת. הצלחת הרמה הזאת, מה אני יכול לעשות שיהיה יותר ברק, יותר הזרחה? היא קשורה עם המצב המוסרי של הנפש. תלוי אם האדם הזה הוא צדיק או לא צדיק וכו'. ועוד משהו, ועם צירופה הרוחני, לצרף, לצרף במובן לזקק, לזכך, לטהר, הבא על ידי העסק התמידי במעמקי הרוחניות. הוא כל הזמן לומד אמונה. במעמקי הרוחניות הבהירים הוא בלתי מצומצמים. אז קודם למדנו בפרק ו' פסקה י' ד' פסקה ת' ו' שיש מסך, ולמדנו שדרך מעברו מרעיפו אותה לידי אורה. אבל לא למדנו איך, מתי וכו'. וגם לא למדנו מה הבעיה. פה ראינו מה הבעיה. מרגיש מצרים. ואיך הפתרון? הזרחה עליונה. לא כתוב פה מסך. ואיך אני יכול להעצים את ההזרחה? על ידי הרבה לימוד אמונה עמוק והרבה טהרת הנפש. ככה זה, הרבה פעמים, איך אומרים, דברי תורה, עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר. מה שחסר פה, מתבייר שם, איך זה פה. אפשר עוד השלמה אם רוצים, מפרק ב' פסקה ב'. עיקר לימוד תורה לשמה. בעניינים הרוחניים מתקיים הדבר כפשוטו, כי קרבת השם ורוממות הקדושה גלויה בהם, ואדם מתרומם על ידם. כלומר, אם אני לומד אמונה, קל להבין, הרשה לשמע, זה לימוד אמונה מקרב אל ריבונו של עולם, וזה נקודה, זה לא מסובך. ובעניינים המעשיים, איך אני לומד לשמע סימן קטן ד' במשנה ברורה, או התוספות הזה בגמרא, צריכים להבין שכולם, כל הפרטים המעשיים, סעיפים ולבושים של האור, היושר והצדק האלוקי, הם ביטויים של הצדק העליון הקדוש המנהיג עולמים. ובתוך כל הפרטים יחד נמצאת הנשמה האלוקית של שכלול העולם. התוכן הפנימי העליון של כל העולמים גנוז בכל כפרתי. זה כבר ראינו. מה שלמדנו בו' ת' ו'
אבל הוא כל פעם מסביר בצורה אחרת. הרבה, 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 יש אצל הרב ז"ל מילים נרדפות. למה? לעזור לנו להבין. אתה רואה פה את הציפור על העץ? לא, פה, פה. תסתכל מפה. לא, פה, נוקו, פה, תחת הילד. אה, ראיתי. כלומר, זוויות שונות. זה עוזר להבין. גם המהר"ל הולך בשיטה הזאת. מסביר, מסביר, ככה וככה וככה, עד שמבינים. בתוך כל הפרטים יחד נמצאת הנשמה האלוקית ששחלו לעולם בחיים בחומר ורוח בחברה וביחיד וממילא נוקה והאור ויורד בכל פרט ופרט. האור הגדול הוא נמצא בכל פרט ופרט. זה לא שאני רואה אותו, אבל הוא נמצא. וכיוון שרגש הלב והשכל הפנימי נתון להערה האלוקית הכללית המסתתרת בכל המון הלימודים המעשיים, אני מאוד משתוקק לקלוט את האור הכללי שיש בכל פרט ופרט. כת אני נחנק. מתהווה על ידי זה גילוי פנימי בכל פרט ופרט. שיוצא לאור לפי כישרון רוחו של כל אחד. הוא מאוד מאוד משתוקק. הנה, גילוי פנימי, גילוי פנימי. לפעמים מתרחב הרעיון ומתגלם עד שאפשר גם כן לבטא ולבאר את הניסוץ האור האלוקי הנתפס באיזה מן הפרטים וברוממות מעלה, מעלה, מעלה בכל הפרטים. לפעמים אפשר לבטא, לפעמים אפשר לבטא. הרי אמרנו קודם, מפרק זין, פסקת, זה הברקה רגשית. אי אפשר לתאר רגשות. אמא, כן. את אוהבת אותי, כן. כמה? כמה. אז יש ספרי ילדים. אני אוהב אותך יותר מכל הפרחים שבעולם. אני אוהב אותך יותר מן השמש. אני אוהב אותך יותר מכל הגלידות. קשה להגדיר. וגם הברקה שכלית. קשה לפעמים להגדיר. כי אם היה קל, תכתוב. מעשה בפרופסור לדידקטיקה. זה המקצוע, איך לדעת להסביר דברים. אמר, עמדתי, סיפר, הייתי באוניברסיטה. הסברתי איזה מושג מורכב בעיני התלמידים. ראיתי בעיניים שלהם שהם לא הבינו כלום. עשיתי מאמץ גדול להסביר. עדיין העיניים כאלה אפורות. עשיתי מאמץ שלישי אדיר, וקליק, אני הבנתי. הוא פתאום הבין. דבר שהוא לימד הרבה פעמים עכשיו, הבריק לו. נו, אז תגיד לאחרים, לא מצליחים כל דבר לבטא. לא כל דבר שאתה חושב אתה מצליח לומר, לא כל דבר שאתה אומר, אתה מצליח לכתוב, וכן הלאה. לפעמים מצליחים לבטא. אפשר גם כן לבטא ולבאר את הניצוץ האלוקי שנתפס באיזה מן הפרטים. הוא רמוד מעל כל הפרטים. ולפעמים מתגלה הדבר רק בתור התנוצצות עדינה בחדרי הלב. שלא מצליחים לבטא. לא כל מה שאדם יש בפנים הוא מצליח להעביר לחלום. יש אומרים, אחד משמונה. אחד משמונה ממה שיש בי, אני יכול להביא. אלישע ביקש מיליון נביא, אני מבקש. מורי ורבי, פי שניים מרוחך. מה זה פי שניים? איך הוא יכול לתת לו פי שניים ממה שיש בו? המפרשים אומרים, פי שניים כושר הסברה. כשאתה מצליח להסביר אחד על 20, אני רוצה שידע להסביר אחד על 10. יש אומרים, באמת אחד על 10. כשאני חושב משהו עד שאני מבטא, זה רק מעשר, אחד על 10. עכשיו, מה שאני מבטא, ואני מעביר לשני, אחד על 10. ומה שהוא מבין, אחד על 10. יש יותר מזה. לא כל מה שאני יש לי בפנים,
אני מצליח לחשוב אותו, אפילו לתפוס במחשבה. יוצא שיש לי עשירית, עשירית, עשירית. מהמחשבה לפני המחשבה אל המחשבה, מן המחשבה אל הדיבור, מן הדיבור למה שהשני הביא. יוצא שיש לו אחד מאלף מן המחשבות שמעל המחשבה. ולכן ללמד זה נקרא לאלף, אלפי נבינה, להעביר אחד מאלף. זה מוסבר בספר של הרב קוק על האותיות, ריש מילים, באות א', א', ללמד, זה למסור אחד מאלף. כן, זה התנוצצות עדינה בחדרי הלב, אבל אני כל הכל, היא מעלה את הנשמה, מצב נעלה, שאחרים כולם מזדקחים על ידה. אבל מישהו לא מצליח לבטא, אפילו לעצמו הוא לא מצליח לבטא. לא רק במילים הוא לא מצליח, במחשבות. מחשבות, מתרוצצות. אבל כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. מתרומם. והרא הכללי, הכללית, לעומתה נאמר. ולא עוד אלא שכל העולם כולו כדאי לו. הוא גם מביא ברכה לכל העולם. אבל איך הוא מביא ברכה אם הוא לא יכול למסור אפילו אחד מאלה? זה מטביע חותם על כל אישיותו, על כל דיבורה, על כל מעשה. חותם עליון. ומזה אנחנו, אנשים הפשוטים, ניטלים ומזדקחים. טוב, עד כאן למדנו על תורת הפרטים. אשרינו שזכינו. שלום.